שלום, שמי יבגניה, אני אחות במקצוע, אני בת 48 והעבודה שלי היא על הרגליים, אנחנו עומדים המון על הרגליים כל המשמרת, ובעצם לפני חודש הרגשתי כאבי גב תחתון, שלא יכולתי לזוז בכלל, לא יכולתי להסתובב במיטה. הייתי קמה במאמץ עם כאבים ממש כאבים חזקים, והלכתי לעשות בדיקות והתגלה שיש לי בלטים בדיסקים בגב תחתון, וקיבלתי המון זריקות נגד כאבים. קיבלתי גם טיפול תרופתי חזק מאוד נגד כאבים שלא עזר לי, שלא השפיע עליי בכלל. ואז חברה שלי הציעה לי לפנות לאוסטאופט. התחלתי לחקור את המקצוע וככה הגעתי לאיגור, מצאתי באינטרנט את המספר שלו ואמרתי אני חייבת לנסות, כי האורתופדים כבר אמרו לי שאני צריכה לבוא לזריקה לגב, ואחרי זה בסופו של דבר אני אגיע לניתוח ואין מה לעשות. וכך הגעתי לאיגור, לקחתי את 10 טיפולים, ובהתחלה עוד לא הבנתי איך זה לא השפיע עליי, אבל כן איפשהו אחרי טיפול השביעי או שמיני, אני קמתי בבוקר והלכתי, תליתי כביסה, הרמתי סלים, ופתאום תפסתי את עצמי שלא כואב לי. הכאב עבר, הכאב חלף, ואני בן אדם אחר לגמרי, אני מאושרת, אני כרגע חוזרת לספורט, וכל כך רציתי להציג את זה לאנשים שהולכים לטיפולים חודרניים ומסוכנים. לפני שאתם מחליטים על הטיפול, תבואו ותנסו את הטיפול אצל אוסטאופט. אני ממש מודה לאיגור על הטיפול הזה, כל כך, זה פשוט עזר לי, אין שום זכר לכאב. וככה אני נמצאת כאן, קודם כל אני מקבלת את החימום ואחר כך אני עולה על המכשיר, וזה פשוט פלא.